היי חברים, היום זה יום ממש מרגש, כי אחרי ההצלחה המסחרת של פרסומת הריטרי, ממש ברגעים אלה אנחנו מצלמים את הפרסומת הטבעונית השנייה. בואו נלך לסט. אנחנו מציינים את הפרסומת השנייה של ויגן פרנלי, הפעם בנושא האקולוגיה. הולכת את פרסומת מטורפת, סופר מושקעת, שתגיע לעשרות מיליוני צפיות ברחבי העולם. וסטנד ביי! ששש, צריך להיות בשקט. יש הבדלים בין הפרסומות? כמובן, קודם כל במסר. אם בפרסומת הראשונה יותר רצינו לקשר את הקשר בין הצלחת למה שאנחנו אוכלים, פה אנחנו רוצים לייצר את הקשר בין מה שאנחנו אוכלים למה שזה גורם לעולם ולאיכות הסביבה. אחרי לשאול מה המחיר. המחיר כבד מאוד. של מי הטרקטור, חבר'ה? מי חנה פה? כמו שאתם יכולים לראות, כרגע ממקמים את השולחן מתחת לטרקטור, תראה לנו את הטרקטור, וואו, יאבא לולו. אנחנו כבר בערך 5 חודשים בתוך הפרויקט הזה. עכשיו זה המניטיים, הכל ככה מתקבץ לכמה שעות קריטיות, שכל אחד נותן את הכי טוב שיש לו, וייצא הכי טוב שאפשר. כן, אני חושב שאתם טובים, חבר'ה, אני חושב שלא מסכים איתם. את הפרה שראיתם בפרסומת לא באמת הבאנו למסעדה, אנחנו הגענו אליה לחוות החופש בשביל לצלם אותה כאן, את בובה במקום הטבעי שלה. הפרסומת הקודמת הייתה סנסציה, שודרה בכל רחבי העולם, אתה צופה את זה גם בפרסומת הזו? אפילו יותר, ובגלל זה את הפרסומת הזאת הצלמנו בשתי שפות, גם בעברית וגם באנגלית, ומיד אחרי שנשדר אותה בגמר של אורוויזיון, שזה מטורף, היא גם תופץ במדינות נוספות באנגליה ובארצות הברית, השאיפה זה שתגיע לעשרות מיליוני צפיות.